איתנו באולפן, דוקטור דוד ביטון, ראש התואר השני במדעי היהדות, שלום רב. שלום וברכה. ודוקטור שמעון אזולאי, מרצה בתואר, שלום לכם. שלום, שלום. אז בואו נדבר על התוכנית, מה היא מציעה לסטודנטים ומה לומדים בתוכנית הזאת. אז אנחנו בעצם חוג שרואה לנגד עיניו הנכחה של כל הקולות של החברה הישראלית. כל סטודנט שמגיע אלינו מוצא את עצמו ب... בתוך הסילבוסים של הלימודים. אז במובן הזה, אנחנו חושבים שמדעי הרוח יש תפקיד מאוד מאוד חשוב בתיקון החברה. ככל שאנשים יותר ילמדו, יותר ידעו, יותר יפתחו חשיבה ביקורתית, תהיה לנו חברה טובה יותר. אז זה החזון שלנו. איזה כלים מעשיים הסטודנטים שלכם מקבלים כשהם מסיימים את התואר? מבחינה רשמית, הם מקבלים תואר שני שמוכר על ידי המל"ג. יש לנו גם מסלול... להנחיית קבוצות, מי שבוחר בו בעצם מקבל גם תעודה להנחיית קבוצות. מבחינה לא רשמית הם מקבלים אה, את היכולת להעמיק בנושא, לנתח נושא, לחשוב באופן ביקורתי, לראות תמונה בעצם רחבה יותר של המציאות. המרצים הם מגוונים מכל הזרמים ביהדות, גם יהודים וגם לא יהודים, פריפריה, מרכז, אשכנזים, מזרחים. בעצם כשסטודנט... נפגש עם העושר הזה, הוא נפגש עם עצמו. הנה, גם הגענו לנקודה הזאת של מי הם הסטודנטים שלכם הפוטנציאליים. האם יש בכלל דבר כזה? אולי כל אחד יכול? מבחינתי בוודאי שכל אחד יכול לקבל תואר שני, בוודאי תואר שני ביהדות, בוודאי בתואר שני ביהדות שעוסק מאוד מאוד בכאן ועכשיו, בחברה הישראלית, עם כל מה שמרכיב אותה. כמובן שצריך uh, תואר ראשון, עם uh, ממוצע uh, mm -hmm. ציוני מסוים. אבל באופן עקרוני, מתאים לכל אדם, אני אגיד אולי עוד משפט. היה מנכ״ל של אינטל, <laughs> שאמר, אני מעדיף בוגר במדעי הרוח לנהל פרויקט, מאשר מהנדס. כי יש משהו במדעי הרוח שפותח לך את, את, את ההתבוננות על העולם. דוקטור אזולאי, מה הדבר הכי בולט מבחינתך בתואר הזה, שאם היית צריך לספר לבן אדם שלא יודע עליו כלום, זה מה שהיית מדגיש. חלק מהאתוס שלנו... זה שהמדיום הוא המסר. וחלק מהסיפור שלנו זה להפוך את אותה קבוצה לאיזה מקום קהילתי, שגם מפגיש בין דעות שונות, גם נותן מקום לכל מי שמגיע לשם, גם נותן חוויה של אחריות ומנהיגות שלנו כלפיהם, משום שאם אנחנו לא נעשה את זה, זה גם יקרין החוצה על מה שהם יעשו יותר מאוחר. ואחד הדברים שכל הזמן אנחנו מקפידים, כל הזמן, ליצור מרחב קהילתי, מכיל, מזמין, מאפשר, וגם טובה אני. איזה סטודנטים אנחנו פוגשים בכיתה אם אנחנו נכנסים באמצע השיעור? אני לא מכיר מקומות שבהם נמצא מנעד כל כך רחב. קודם כל גיאוגרפית מקום מקום בארץ. מצפת ועד צפון עד אילת. במכינה תרבותית, יהודים, על גווניהם, אשכנזים, מזרחיים, נשים, גברים וכן הלאה. צ'רקסים, דרוזים, ערבים. והדבר אני חושב הנפלא, זה שאנחנו נותנים לזה ביטוי. דוקטור ביטן. מבחינת המרצים, אנחנו שומעים על הרב תרבותיות גם בכיתה, גם אצל המרצים זה קורה? זה מתקיים? בוודאי, אז יש לנו מרצים אה, מגוונים, יש לנו mm -hmm. מוסלמי מרוקאי שמלמד על יחסי יהודים ומוסלמים, יש לנו אה, רב אתיופי שהקים קתדרה לחקר יהדות אתיופיה, יש לנו רבה קונסרבטיבית, רב -קונס... אה, אורתודוקסי, מזרח, מערב, פריפריה, כן, הנה, אני באתי לכאן מירוחם. אז יש לנו ב... תואר מספר מיקודים, אנחנו מנסים כמה שיותר לגוון לסטודנטים. יש לנו מיקוד בתרבות יהודית ישראלית, מיקוד בלימודי יהדות אתיופיה, מיקוד בלימודי קהילה ומשמעות שמוביל דוקטור אזולאי, מיקוד בלימודים בין דתיים, מיקוד בספרות עברית, במשפט עברי, ואנחנו מתעתדים גם להקים מיקוד בלימודים ים תיכוניים. האם התואר מאפשר לשלב לימודים עם הקריירה, עם העבודה? בוודאי, אנחנו, בקרייה האקדמית אונו, מאמינים שאנחנו צריכים להתאים את עצמנו למקום שבו הסטודנט נמצא, ואנחנו נותנים יחס אישי לכל סטודנט. אז בהחלט נשמע שמדובר בחוויה מרתקת מלבד הלמידה, יש פה הרבה אינטראקציה. דוקטור ביטון, דוקטור אזולאי, תודה רבה לך.